שלום לכם, פה רג'קס, כן. בטח חשבתי שאני פורש מהערוץ, אבל לא. הייתי בתקופת מבחנים די חשובה, אז לא יכולתי לצלם, אז בכל זאת, אני פה בסדרת סרווייבל חדשה בשם פיקסלמון, או סרווייבל פיקסלמון, משהו כזה, אני כבר עדיין לא החלטתי, אבל זה סוג של סרווייב ג'קס רק עם מוד, ואני משחק במוד פיקסלמון. מה שהמוד הזה בעצם עושה, הוא מוסיף פוקימונים למיינקראפט, כלומר אני יכול להיות עם פוקדורים, יכול עם פוקדקס וכדומה. אז אני, זה, בוא נקרא מה כתוב פה בקיצר. Welcome to the world of Pixelmon. Thank you for installing this mod now. Please pick your desired starter Pokemon. ומה שהוא בעצם רוצה שאנחנו נבחר את הפוקימון התחלתי, אז אני לדעתי אקח את סקווילטר. וכן, כמו שאתם רואים, אני אוהב להתחיל עם צ'סט בהתחלה, זה לדעתי נוח, ואני פשוט אוהב את זה. אז מה שאני הולך לעשות, אז אני לא אתרכז במה שבדרך כלל עושים במוד, כאילו ישר פה כדורים וזה. אני פשוט ישר אנסה להשיג את ה-basic items, כלומר הילינג משים, הרבה איירון, פה כדורים בהתחלה, ואז אני אתרכז בעיקר בפוקימונים. אז הנה יש לי פה מיין ויש שם כבר זובת נחמד, הנה תראו את הזובתים. לא הייתי רוצה להתעסק עם אחד מהם, ואני רוצה שהסקווילטר שלי בחיים, אז בואו נוציא את הקטן. אוקיי, זה סקווילטר, כפי שאתם רואים הוא רמה 5 והוא שלי. אני חושב שאפשר לקרוא לו בשם, כן, סמורי, איפה, אני רוצה לשנות את השם. הנה רינם. אוקיי, אנחנו נקרא לו, איך נקרא לו? אני חושב שנקרא לו של שקר. rename, וזהו, של שקר, זה. טוב, אז אני אתחיל בכלל לחטוף עצים לפני שאני ארד למיין, כי המיין שלי יהיה די ארוך. אוקיי, אז בקיצר, בזמן שאני חוטב עצים אני אסביר לכם למה עזבתי לכל כך הרבה זמן את הערוץ. בהתחלה לא היו כל כך הרבה צפיות וכאלה, אז קצת התאכזבתי, אבל זה לא שינה את מצב הרוח שלי. אני פשוט רציתי להמשיך, אבל לא היה לי זמן, יש לי הרבה מבחנים בזמן האחרון, וזה העיקר. אז בקיצר, כמו שאמרתי עוד בפרק הראשון של Survive Jix הראשון, אני ארצה לעשות על עוד משחקים חוץ ממיינקראפט. התחלתי לשחק לא מזמן League of Legends, גם Call of Duty אני משחק הרבה, וכל מיני כאלה. אני אעשה קומנטרי או כמה סטיקינגים ומג'יק ארפים, זה אדיר. טוב, אז אני מג'יק ארפ. טוב, אז בואו נתחיל את המיין הזה. אני צריך איירון בשביל להכין את האנביל שבעצם אני משתמש בו בשביל להכין את הפוקדורים. אני צריך גם הרבה קאבלסטון בשביל זה, אבל הרבה איירון. איירון פה מרכיב מאוד חשוב במוד הזה. בשביל להכין את ההילינג משין אני צריך גם דיימונדס בשביל להכין אותו. זה ממש מסובך, אבל נגיע לזה. אל תדאג, סקווילטר או של שקר. ומצטער על הלאגים, זה פשוט, אני משחק פה על 1.5, הורדתי את הגרסה הזאת, אז אני אנסה לעשות את זה כמה שפחות לאגי. אז שנייה אני חוזר, אני מסדר את זה. וחזרתי, אני מקווה שהלאגים נעלמו, לא ממש אבל עדיין. אני מקווה שאתם מצליחים לראות, כי אני לא ממש. אני אשים קצת טורצ'ים. טורץ' זה תמיד טוב שיש לך כמה. כתבתי מלא עצים, תכף אני אכין לי וורקבנץ', אכין את התנורים ואת כל החומר הזה. אוקיי, אז בעצם אני רוצה להסביר לכם מה בעצם עושים בעיקר במוד הזה. במוד הזה, אחרי שאתה משיג את כל הדברים החיוניים להתחלה, אתה יכול לשחרר את הפוקימונים שלך לחופשי, לשחק איתם, לעשות קרבות עם חברים בסרברים וכדומה. כדי לשחרר את הפוקימון שלך, אז אתה צריך ללחוץ על R,
Alt R, או כל אות שאתה בוחר בקיבורד שלך, במקלדת, והכל לפי הנוחות שלך. נגיד, אני בחרתי R, ובשביל נגיד, בהתחלה ראיתם, היה לי את המסך הזה, שאתם רואים איפה שרשום השם של סקווילטר שלי, אז פשוט אתם לוחצים על O, ואז זה מעלים אותו. אז כאשר הבנו איך המקשים פועלים, נמשיך לכתוב את האיירון הזה. אני חושב שיש לי מספיק בשביל להתחיל להכין כמה דברים, אבל עדיין זה לא ישנה שום מצב שיש פה עכשיו. מה שכן, הייתי רוצה לנסות להכין גרייטבולים בהתחלה או משהו כזה במקום פה כדור רגיל וכל העניין הזה. אבל בואו נתחיל, זה כולה פרק ראשון, מה נהיה, לא נהיה לחצה לי מדי מזה, לא נלחץ. בקטנה. אוקיי, כמה איירון יש? מה אני משחרר אותו? 26. הנה 27. 28. אני נגיע ל-30? לא. אני גם מתחיל להיות רעב, זה לא טוב, שכחתי לקחת אוכל. עוד פעם הלאגים האלה. טוב, מסתבר שזה לאגי בטירוף, אבל אני אנסה להסתדר. אוקיי, זה לאג. זה פשוט לאג. יש לי קצת תפוחים ואני שנייה חוזר. הלאגים האלה פשוט לא יכולים להפסיק, אוקיי, מקווה שהעניין של הלאגים הזה יעלה בעיקר. יש שם וולטורב ועוד תפוח. אני לא רוצה להתעסק. זה קטרפי? אני חושב שזה קטרפי. כן, זה קטרפי. אני הולך להרוג אותו. איזה רמה? 5, זה נהדר. טוב, צא. אוקיי, בשביל עכשיו להסבר שני, כדי להתחיל את הקרב אתה צריך לפגוע בפוקימון בדיוק, ואז המסך הזה יתחיל ואתה פשוט מתחיל להילחם רגיל. נגיד, הנה השתמשתי בטאקל כבר כמה פעמים, הקטרפי שורד את זה, ועוד הפעם טאקל, וגמרתי אותו, וסקווילטר שלי רמה 7, שזה טוב. אוקיי, יש אוכל, יש הכל. אוקיי, במוד הזה אין מפלצות, אין מובס, יש רק רעב, בגלל שדי הפוקימונים שלכם הם אלה ששולטים. פה, אם אתם רוצים להגיד חלב, יש פוקימון בשם מילקיטנג, אם אני לא טועה, והוא זה שיכול לתת לכם בלי חלב, שאיתו אפשר להכין רר קנדי ודברים כאלה, שזה די מגניב להעלות את הפוקימון שלך רמה. אוקיי, בטח ראיתם אותי עוד גם בתחילת הפרק אוסף כאלה דברים. זה מה שאתה יכול להכין ליפסטון, שבעזרתו אתה יכול לפתח כל מיני פוקימונים כמו אודיש, שהוא מפתח מהמגלום וכאלה. יש פה פוקימונים כאלה, כבר ראיתי, אבל הם ממש נדירים, ואלה נקראים אפיקאונטרי. כאשר אני אוסף אותם, אפשר להכין איתם פה כדורים, אז אני כבר מתחיל לאסוף אותם. הם מסתובבים פה ביער, הם מופיעים ברנדומליות מוחלטת. אפשר להיות יצירתיים, לעשות גרייטבולים וכאלה. זה ממש, העמוד הזה לדעתי נוח, כיפי. והנה עוד אפיקון, אז כמה אפיקונים יש לנו? אוקיי, אם אפשר לעשות עוד כמה אפיקון, נגיד אם יהיה לי עוד אפיקון שחור וכמה אדומים, אני יוכל להכין אולטרה בול, כמה אדומים וכדומה כאלה. אני יכול להכין כל מיני דברים ממש מגניבים. אוי, זה דודריו, איזה מגניב דודריו, תראו אותו. פאק, למה אני? אוקיי, כפי שראיתם כרגע הפסדתי לדודריו, הוא אפילו כנראה לא התאמץ, ואני יצאתי די מושפל לפי דעתי. אני מאוד עצוב בגלל זה. של שקר היה החבר הכי טוב שלי והיחידי שלי פה בעולם המיינקראפט, ועכשיו הוא מת בזכות דודריו. אוקיי, הנה עוד מיין. אני יודע שאני מתרכז בעיקר באסיפת האפיקונס עכשיו, אבל בכל זאת זה כיף. נראה לי אני יכול להכין כבר אולטרה בול. אוקיי, בואו ננסה להכין את הפוקדורים האלה, כי לדעתי זה יהיה אדיר. ננסה לפחות להכין אותם. יש לי מספיק איירון להכין את המצרכים החשובים. אוקיי, בואו נדחוף את
זה ואת זה. עוד פעם הלאגים האלה. אוקיי, הגיע הזמן שלנו לסיים את הפרק, מקווה שנהנתם. אני אנסה להיפטר מהלאגים פעם הבאה. נתראה יום הבא או שבוע הבא. ביי.